Grazie italiano. Il primo è come alla sì, non sarà con il guattacus, ma la foglia di la sua e la madrugna della categoria. Questo è si ambia. מרכז הפתיחה למשחק הגמר על גביע המדינה בכדורגל כאשר מכבי תל אביב פותחת במשחק. וזהו רוזן ממכבי, כדור לא מדויק, אל טופולנסקי ממכבי נתניה, זהו שפיגלר, אחרונית לאמירה. גישושים ראשונים בשניות הראשונות של המשחק. גל מנתניה מנסה לעבור, בינתיים הכדור ברגלי נתניה וחוץ, חוץ לנתניה מכדור של ניקו בלו. לא, השופט פוסק ההפך, החוץ הוא של מכבי תל אביב וניקו בלו עצמו מוציא את הכדור, זהו קרקו. ניסים בחר, עוזרי, בלו, כדור ארוך ולא מדויק בחוץ, חוץ למכבי תל אביב. עצבנות בפתיחה ואפשר להבין את זה, משחק גביע הוא משחק יוצא דופן בנוף הכדורגל שלנו והקבוצות, השחקני הקבוצות מרגישים את זה היטב על בשרם. לשחקני מכבי תל אביב ניסיון רב יותר באירועים כאלה, למכבי נתניה זוהי פעם שנייה למעשה, אבל השחקנים הללו שנמצאים כאן למגרש זו פעם ראשונה במעמד כה חגיגי. ניסים בחר עכשיו בעמדה מסוכנת לנתניה ביתה ומעל השער. כן, התקפה הראשונה של מכבי תל אביב במשחק עברה בסך הכל דקה בערך מן הפתיחה. רוזן לאסיס, אסיס שחזר למכבי תל אביב העונה לאחר שבשנה שעברה שיחק או למד יותר נכון בארצות הברית, הוא שחקן ותיק במכבי אבל העונה שב אליה, וזהו טלבי, טלבי מוציא את כדור החוץ למכבי תל אביב. לאסיס, ניסה למסור לטלבי, הכדור חזר לאסיס, חזיס לברנור, ברנור עם הכדור ועבירה, עבירה למכבי, כדור עונשין, בחר מסר לטלבי, טלבי למרכז, עדיין בחר, בחר שוב למרכז וקרן, זו הסלמון הרחיק לקרן וקרן למכבי תל אביב. והייתי אומר שהדקות הראשונות מצביעות על לחץ מסוים של מכבי תל אביב על מכבי נתניה. ניקו בלו, בעיטה לא מוצלחת, שפיגלר הקפטן של נבחרת ישראל נבלם הפעם שלא כחוק וכדור עונשין לזכותו. שלומוביץ מנתניה מול רוזן וחוץ, אבל לא, הייתה נגיעת יד כנראה, והשופט אמנם מורה על בעיטת עונשין אחר נגיעת יד של שלומוביץ, והשחקנים עדיין מגששים, עדיין מנסים למצוא פרצות בהגנת היריב, אבל בינתיים ללא הצלחה. לינקר ממכבי תל אביב, ברנור, לינקר, חזרה לברנור, פנימה לטלבי, עדיין טלבי, פנימה לאסיס ועוזרי מול צורינו. כן, זו הייתה התקפה מעניינת ומסוכנת, אולי ראשונה מסוכנת במשחק,
וזהו גל מנתניה. לא מדויק. שפיגל. ברנור. לטלבי. נימא, כאן נמצא עוזרי בעמדת נבדל. ניסים בחר ממכבי, תל אביב. לאסיס. אסיס לא מדויק, לשפיגלר, אבל קודם לכן אסיס נבלם שלא כחוק על ידי שרגע טופולנסקי. ועוזרי, שמאלה, לבלו, בלו המגן עכשיו תומך בהתקפה, כדור למרכז וסטורינוב בזינוק יפה ידיו. קלט את הכדור, כדור בידי סטורינוב, שוער נתניה. השוער סטורינוב בן 24, משחק 4 שנים בנתניה, ובינתיים אנחנו עוברים אל העבר השני של המגרש. בחר, אסיס. יורש שפיגל. כדור בחר לא מוותר, אבל בכל זאת הכדור ניקח ממנו. ושרגע טופולנסקי, שחקן נבחרת הנוער לשעבר, עם הכדור. צ'רנוחה. שלומוביץ. פנימה לשפיגלר. שפיגלר עכשיו עם הכדור. ואיתה מטעה גבוהה, רחוקה, אל גל, וקרן לנתניה. כן, כששפיגלר נמצא ברחבה, מצב מסוכן, והוא הוכיח לנו את זה ממש ברגעים אלה. הוא עצמו ניגש לבעוט את כדור הקרן. הוא ידוע בבעיטות מסוכנות מאוד מקרנות, בעיטה של שפיגלר ועדיפה של מיכאלי מעל השאר. קרן נוספת לנתניה. הפעם איבד את הכדור שרגע בר, שחקן נבחרת ישראל, והכדור יצא החוצה. שש דקות מן הפתיחה, 0-0. שרנוחה, חלש מדי, ברנור, וגם ברנור חלש הפעם, ברנור מנסה לוותר מול שפיגלר טלבי, ושפיגלר עדיין עם הכדור. שלושה שומרים על שפיגלר והוא משתפר. אבל חוץ לנתניה, חוץ לנתניה. שלומוביץ, שלומוביץ איבד, זהו טלבי. טלבי לגיורא שפיגל, גיורא שפיגל שמאלה לאסיס. ואסיס עם הכדור לבלו. חזרה לאסיס. מתקדם לבדו ואין מפריע לבלו. וכאן מתערב צ'רנוחה. קראקו. עוזרי לאסיס. שפיגלר. לא מדויק בינתיים המשחק. שפיגלר נבלם. משחק על מטרים ממש, ועכשיו בשופט פגע הכדור. משה יוסף. ועבירה. כדור עונשין לנתניה. אמירה. שפיגלר לגל. גל קורץ עכשיו מימין. וחוץ. שפיגלר. שפיגלר נמצא בכל מקום על המגרש. ושוב חוץ לנתניה. גל, נתניה למרכז, ורוזן מרחיק. ושוב נתניה. רובינשטיין, ביתה גבוה גבוה ולא מדויק. ועכשיו מכבי שפיגל. מכבי תל אביב. אסיס לברנור. ברנור עכשיו מצב מסוכן מאוד למכבי נתניה. אסיס
וסורינוב יוצא ועודף את הכדור. מצב מסוכן למכבי נתניה. יואש שפיגל. אבל מרכז גיינצה ברלו, ברלו נוגע לידיים של סורינוב. ברלור פגע בסורינוב שלא כחוק וכדור עונשין לזכות נתניה. כן, המשחק מתעורר. השחקנים משתחררים לאט לאט מן המתח, מן ההדבנות של הפתיחה, ואנחנו לאט לאט מתחילים לראות משהו ממה ששתי הקבוצות הללו, מכבי תל אביב ומכבי נתניה, מסוגלות להראות לנו, ושתיהן מסוגלות בוודאי הרבה יותר ממה שנראו בפתיחת המשחק. פיגלר. מצב מסוכן עכשיו למכבי תל אביב. שלומוביץ למרכז ועדיפה של קראקו לקרן. כן, הכדור נע משער לשער. קרן לנתניה. שפיגלר יבעט את הקרן. כדור מסובב כרגיל, ומיכאלי עודף! עדיין מיכאלי, ובסוף קלט. ניקו בלו. קדימה לשפיגל, עדיין דיו השפיגל. שפיגל פורט עכשיו לבדו. בעיטה של שפיגל! הפתיע את המשקוף, אבל נגע קודם לכן בשחקן של נתניה וקרן למכבי תל אביב, וזה יכול היה להיות שער ראשון במשחק. המצב עדיין 0-0. הרמה של גיורא שפיגל זהו טלבי, אבל טלבי נגע בכדור בידו, וכדור עונשין לנתניה. צ'רנוחה, לשעבר שחקן הנבחרת, לשעבר גם שחקן ביתר ירושלים, כיום משחק במכבי נתניה. וסורינוב, כדור שוער גבוה וחזק, ניסים בחר, זהו ברנור ממכבי תל אביב. לינקר, טלבי, בחזרה אל לינקר. ניסים בחר, קראקו, לבלו, משחק צירופים, לעוזרי, עוזרי משמאל, והפסיד, הפסיד למשה יוסף. אבל לא, כן, אז הנתנתים לא מבטרים, וזהו שרגא טופולנסקי. לא מדויק הפעם לרוזן, עדיין רוזן, וחוץ, חוץ לנתניה. ולא, צ'רנוחה מנתניה מול טלבי, וחוץ, חוץ לנתניה. רוזן, זוהר סלומון, שלומוביץ, נמצאים פה לשפיגלר, אבל גיורא שפיגלר חטף משפיגלר, והצירוף הזה מעניין, שפיגלר חטף משפיגלר, ועכשיו עציף. ברנו להציף למרכז, כאן נמצא שפיגל מול סורינוב, וסורינוב קולט. וחוץ, חוץ לתל אביב.
ניקו בלו. ניסים בחר. יורה שפיגל. כדורים לא מדויקים עכשיו. אחורנית לקראקו. ברדור, ניתן למצוא להזיז כאן איתה לקשנוך, עד שמור על שפיגלר. שפיגלר עכשיו לא מחוצה, הוא יכול להתקדם לבדו, כאשר לפחות שלושה משחקנים עדיין נמצאים איתו בהצפה, הוא צריך לסבך כאן נמצא רובי שם בחזרה לשפיגלר, שפיגלר עכשיו לבדו, ביתה של שפיגלר! גל, למרכז, ועדיפה לקרן של קראקו. כן, ששפיגלר בועט עד למצב מסוכן. שפיגלר עצמו בועט את כדור הקרן. מסוכן, הוא בפנים! 1-0 למכבי נתניה, ונדמה לי שאף אחד משחקני נתניה לבד משפיגלר לא נגע בכדור. זה היה כדור מסובב מאוד שהגיע אל הקורה הרחוקה ונכנס פנימה. השער מביטת קרן ישירה, אני מאוד מצטער שהשער הזה הוא רק שער ניחומים והוא לא הצליח להביא לנו את הגביע, כך שאני לא מרשה לעצמי לשבח את אותה בעיטה ולספר ניסים ונפלאות. הגמר על גדה המדינה וכדורגל, והיה משחק חודש. טלבי למרכז, יורה שפיגל, קראקו, בכר, מצב מסוכן, ברנור וטלבי. תל אביב ודאי יגיבו עכשיו במשנה מרץ. עדיין טלבי, מצב מסוכן לנתניה, טלבי בועט לידיים של סורינו. גל. כן, זה הרים כאן את מה שקורה במגרש. שפיגל. משנה עניין, משנה מרץ לשחקנים. טלבי, ביתה מרחוק. וחוץ. חוץ לנתניה. מרדכי שפיגלר השיג בקריירה שלו תארים רבים, אבל הוא בוודאי שואף להשיג תואר ראשון במדעי מכבי נתניה, ויש לו היום הזדמנות לכך. אמנם המשחק רחוק מלהסתיים עדיין, אבל שער אחד בשלב זה הוא בוודאי שער יתרון חשוב שמשחרר את השחקנים הנתניתים הצעירים בדרך כלל מן ההזמנות שאוהב אותם בדרך כלל בפתיחת המשחק ובמשחק גביע במיוחד. וזהו ניסים בחר ממכבי תל אביב. קראקו. גל, לא מדויק, לבלו, אבל גם הוא לא מדויק. ועכשיו הנתניתים. גל. כאן נמצא שלומוביץ, ושלומוביץ נכשל. לינקר. רוזן מתל אביב. עדיין רוזן. לינקר. טלבי. כדור גבוה מתוקן. וסורינו קולט יפה. לא, הוא לא נפגע והמשחק נמשך.
שלומוביץ הפסיד לאסיס. ניסים בחר מתל אביב, עדיין בחר. פנימה, לא מדויק, כאן נמצא צ'רנוחה. שפיגל. והכדור יוצא החוצה. חוץ למכבי תל אביב. אסיס. טלבי, חזרה לאסיס. טלבי שחקן מנוסה מאוד, כדור גבוה ומסוכן, וסורינו בודק מעל השער. והיה כדור מסוכן, מסוכן מאוד. קרן למכבי תל אביב, ושוב סורינו בודק, וקרן נוספת. התל אביבים מגבירים את הלחץ בדקות הללו, כאשר שער לחובתם בהחלט בהחלט מדרבן אותם להתקפות נגד. טלבי ללינקר, בחר ביתה למרכז, ואיזו החמצה, איזו הפתעה. הפעם היה זה ברנור שהפיק. נתניה, טופולנסקי, שלומוביץ. והתקפה מסוכנת של נתניה, שפיגל מול מיכאלי, ומיכאלי הפעם קולט. ניסים בחר. ברנור. שרנוחה. מנסה לשלוח עכשיו את אמירה קדימה, אבל לינקר בוודאי מהיר ממנו כרגע. עם מקדמה של 2 מטרים, חזרה אל טלבי. וזהו, ניסים בחר. טלבי. קראקו. לינקר. וחוץ. כדור לא מדויק של השחקן הצעיר הזה. ויש רגע טופולנסקי. רובינשטיין. וחזרה לטופולנסקי. ושוב חוץ לנתניה. שלומוביץ, וחוץ, שוב חוץ לנתניה, הפעם שפיגלר יוציא את כדור החוץ. שרג הבר, טופולנסקי, ביתה של טופולנסקי, פגע בשחקן מכבי, וגל מתערב, הוא בועט, מיכאלי הפעם עודף וקולט פעם שנייה. אסיס במרכז. אמירה יפסיד לברנור, ברנור עם הכדור. הרמה למרכז, אבל לא מדויק, מאחורי השער. סלומון, קראקו מתל אביב, ניסים בחר, אסיס ניסה לעשות משהו, אבל לא הבינו אותו הפעם, וזהו סורינו. לשפיגלר, גם הוא ניסה לעשות את אותו הדבר, גם אותו הפעם לא הבינו, אולי שניהם לא הבינו את חבריהם. בכל פנים כרגע הצלחה של מכבי תל אביב, וזהו ברנור לטלבי, טלבי אחורנית לבלו, בלו שולח, הפעם לא מדויק, זה אסיס, כאן מתערב גל, גל נמרץ מאוד היום, וזה אסיס, אסיס, הרמה למרכז, כאן עם
נמצא סיורינוב, והוא קולט בביטחון. סיורינוב מגלה היום כושר מעולה, והוא נוסך ביטחון רב ברחבת ה-16 של קבוצתו. זהו לינקר ממכבי תל אביב. מול שני שחקני נתניה, לבחר, לרוזן, בחדרה אל לינקר, ושוב רוזן. קראקו, 6 דקות לסיום המחצית. נתניה, שפיגלר, בחר ו... חוץ. כדור חוץ לנתניה. למשחק הזה יש רגעים, הייתי אומר, הוא לא שומר על אחידות ברמה שלו, רגעים טובים יותר, רגעים גרועים, אבל בסך הכל זה משחק גביע, וצריך לדעת מה אנחנו רוצים במשחק גביע, והרגעים הטובים שהיו בינתיים סיפקו לנו הנאה לא מועטה. אמירה, שחקן מסור מאוד בקבוצתו, אחרונית לשפיגלר, אבל הפעם התערב כאן שחקן מכבי וזהו ברנור. ברנור לאסיס, אסיס אחרונית לשפיגל, שפיגל לברנור. זוהר סלומון מנסה להתערב, עדיין ברנור, וסלומון הרחיק החוצה. רוזן ולינקר. כן, שלומוביץ הצליח להתערב, לחטוף את הכדור. עדיין שלומוביץ בעיטה, מיכאל יודף, וקולט פעם שנייה. מצב מסוכן מאוד למכבי תל אביב. טלבי. טלבי הוכשל הפעם על ידי צ'רנוחה. כדור עונשין למכבי תל אביב, טלבי עצמו יבעט את כדור העונשין הזה. כדור של טלבי להרחבה, בחר, עדיין בחר, ברנור, אסיס, שפיגל, מכין כדור לביתה, אבל בעט חלש והחוצה. נראה ששתי הקבוצות מעוניינות עכשיו לסיים את המחצית כדי שיוכלו, כן, שריקת השופט שושני לסיום המחצית הראשונה, מכבי נתניה, מכבי תל אביב, 1-0. את המחצית השנייה בשער יתרון 1-0 לזכותה, והתקפה הראשונה של נתניה, הכשלה הראשונה, שרג הבר הוכשל, כדור עונשין מנתניה ממרחק של כ-20 מטרים משער מכבי תל אביב. ליד הכדור, שפיגלר וטופולנסקי. שפיגלר יבעט את כדור העונשין. מוטלה עשה כבר היסטוריה בכדורים מן המרחקים הללו. שפיגלר, ביתה, והחוצה. הפעם לא שער. בחר.
בחזרה אל שוערו, אל מיכאלי. המכבים זקוקים עכשיו למאמץ גדול מאוד כדי להשוות את התוצאה, לא עושה רושם שהנתניתים יוותרו בנקל, להפך, אני מניח שהם ינסו להמשיך לתקוף גם במחצית הזו, ולכן עתיד להתפתח כאן עכשיו קרב שקול עם צורך למכבים מתל אביב לפחות להשקיע מאמץ כפול ומכופל. זהו ניסים בחר. קרקו. כדור מסוכן לאסיס. אסיס למרכז. טורינו רודף. רודף לרגליים של עוזרי. עוזרי בועט. ושם! וזאת האמת, אני כבר לא זוכר אותו, מרוב שהייתי מאושר. נדמה לי שטל בירים כדור, השוער עדף את זה לרגליים שלי, ואני באתי לזווית השנייה, וזה נכנס למרבים הזלים. והמאבק הולך ומבריק. ניסים בחר. וליאור שפיגל. בר, שרגע בר פגע בשפיגל, זהו קרקו. שרנוחה. בלו. שלומוביץ. ושפיגלר. שפיגלר הפסיד לבלו. זהו בחר. ביתה של בחר מרחוק ועל יד השער. פתיחה של מכבי תל אביב, פתיחת המחצית השנייה שהביאה לשער משווה, ושוב המצב שקול במגרש. זאת לזכור היום, אין היום תוצאת סקו, קבוצה אחת חייבת לזכות בגביע, ועכשיו גיורא שפיגל. גיורא שפיגל לא כל כך מדויק, ככה הוא מגיע לשנוחה, שנוחה בחזרה לשוער לסורינו. קצת שוער. שפיגלר. ו... עבירה של מוטל שפיגלר. לא, השופט פוסק על כדור עונשין לזכותו של שפיגלר. זווית קשה. שפיגלר שוב כדור מסובב, ומיכאלי הודף עכשיו. ביתה של בר, ועדיפה על הקרן. לינקר עדף בראשו לקרן. כן, משחק גביע על כל הסממנים שבו. קרן של שפיגלר. נגיחה ומיכאל יקולו. הפעם הייתה נגיחה של רובינשטיין. לברנור. שמאלה לעוזרי. עדיין עוזרי. ברנור. הרמה למרכז. כאן מגיע קרקו. ביתה חזקה לידיים של סורינו. עוזרי. והנתניתים מרחיקים. בלו. שפיגלר מתערב.
שפיגה מסירה יפה לשלומוביץ'. שמאלה לגזל. שפיגה מתערב. לגזל. למרכז! מיכאל יודף. וקרן לנתניה. מוטל שפיגלר היבט את כדור הקרן, ואנחנו ודאי עתידים לראות עוד כדור מסוכן. כדור, כן, אל הרחבה. גזל אחורנית את שרנוחה, שרנוחה בעיטה, והפעם החוצה. החוצה, לא לפני שהכדור פגע בשחקן מכבי, ועוד קרן לנתניה. כן, לא פעם קורה שאנחנו אומרים כאן מכבי מכבי, מבלי לציין את שם העיר, וזה די מבלבל על כל פנים שתי המכביות כאן על המגרש, ועכשיו נתניה תבעט בכדור הקרן, ושוב שפיגלר. מיכאל יודף, לברנור הפעם מרחיק, לקרן נוספת. ושפיגלר יעשה את כל דרכו מצד אחד של המגרש אל הצד השני כדי לבעוט גם את כדור הקרן הזה. ביתה של שפיגלר, ברנור, והלחץ של התל אביבים הוקל במקצת. ברנור, שרנוחה, משה יוסף, גזל, שרנוחה למרכז, בלו בראשו, זה אסיס, טלבי, אסיס, שליחה, כדור ארוך, אליאור שפיגל, מול סלומון, יופי, כאן נמצא עוזרי, עוזרי שכבש את השער הראשון, הפעם לא הצליח, והכדור יוצא לקרן. קרן ממכבי תל אביב, לאחר התקפה מתוכננת מאוד, טלבי השאיר לעוזרי, אבל הפעם עוזרי לא הצליח. אולי יעשה משהו בכדור הקרן שאותו הוא ייגש לבעוט. קרן של עוזרי. וגל הרחיק לרגליים של קראקו. עדיין קראקו, אחרונית זה בחר. טלבי מנסה להתערב, אבל הנתנתים חילצו. חילצו, וזהו שלומוביץ. ועבירה על שלומוביץ. לינקר פגע בו, וכדור עונשין לנתניה. מסובב, מסוכן, שלומוביץ ניסה לנגוח, אבל עוזרי מתערב. וגל הרחיק החוצה, חוץ לתל אביב. בלו. עוזרי. בלו. שוב עוזרי. ושפיגלר מתערב עכשיו. ורוזן. לינקר. כדור ארוך לברנור. טלבי. בחזרה לברנור ושוב טלבי. משחק מסירות קצרות, זה שפיגל, ניסה למצוא בחזרה לברנור, אבל לא מדויק, עכשיו קראקו, קראקו לאסיס, אסיס לעוזרי, עוזרי לא מכוסה, אבל נבדל. ועכשיו שוב נתניה בהצפה. טופולנסקי. פולנסקי כדור ארוך, מדוד, ובעיטה לידיים של מיכאל. עוזרי. ניסים בחר. אסיס. נראה גם שהכוחות קצת עזבו את שחקני שתי הקבוצות. הם רצו הרבה מאוד במחצית הראשונה, משער לשער, ועכשיו הם מפקירים קצת את מרכז המגרש. על כל פנים זהו. ברנור.
למרכז, כדור מסוכן מאוד, ושרגה בר חילץ. פופולנסקי במרכז המגרש. גל. ושפיגלר. הקבן מראה אומנם על חוץ לתל אביב, כן, והשופט מאשר. חוץ לתל אביב וזהו ניסים בחר. ושוב חוץ, הפעם לנתניה. שרנוחה. אמירה. מול פרנור. עדיין אמירה. שלומוביץ. עדיין שלומוביץ כאן, שפיגלר ינסה לעשות משהו. ומול פנו לא הצליח הפעם. הדור של נתניה. ברנור. עוזרי. וגל הרחיק לקרן. קרן למכבי תל אביב. המחצית השנייה מסמנת יתרון למכבי תל אביב, אבל קשה עדיין לדעת, התוצאה עדיין 1-1. וגל מרחיק עכשיו החוצה. ועוזרי. קרקו. אני שמח שעלה בגורלי להפקיע את שער הניצחון. כל שחקן מייחל לזה וכל שחקן מאושר להפקיע שער במעמד זה. אבל יחד עם זה, הגול הוא לא גול שלי, הוא שייך לכל הקבוצה כולה. כולם עבדו בשביל הגול הזה וזה יצא בגורלי להפקיע את שער הניצחון. פופולנסקי לנתניתים אין עכשיו מה להציל, הם חייבים להתקיף ולהתקיף חזק, אין להם הרבה זמן כדי להשוות אם יצליחו בכלל. לא מדויק, והחוצה. זהו קרק. ניסים בחר לא הצליח בגזה. פופולנסקי, שרנוחה, אני אתערב ליאור שפיגל. המכבים משחקים שקט יותר במחצית השנייה כפי שאמרתי. זהו ניסים בחר.
שפיגל, וטלבי. וכאן נמצא עוזרי. מצב נוח לעוזרי. ברנוך, לא מדויק. גזל, ניסה למצוא לשפיגלר, אבל נדמה לי שהנתנתים קצת נשברו, וזהו לינקר המגן, והיא תחת הקה מעל השאר. דור של נתניה, 2-1 למכבי תל אביב. נשים בחר, שפיגל. עדיין תל אביב, אבל... כן, ליאור שפיגל. ארמה למרכז, סורינו רודק, פולט בזינוק יפה מאוד. עדיין שפיגל. שפיגלר לבדו לא יכול לעשות את כל המשחק, וזה בערך התמונה שאנחנו רואים במרכז המגרש. קראקו. מה שקרה כאן היום במשחק זהו למעשה התגברות של ניסיון רב של יכולת לשלוט בעצבים ברגעים הקריטיים של מכבי תל אביב לעומת מכבי נתניה שפתחה במחצית הראשונה בסערה, שיחקה יפה אבל לא ידעה לשמור על הקצב גם לאורך המחצית השנייה. זהו טלבי. טלבי, לידו ברנור, טלבי מול סלומון, סלומון בראש הנגח, וטלבי מעל השוער נגח עכשיו החוצה. טלבי עצמו נפגע בהתנגשות הזו בינו לבין סורינו. המשחק חודש, חודש וחוץ. שריקת השופט שושני לסיום המשחק, מכבי תל אביב מחזיקת גביע המדינה בפעם ה-14 בתולדותיה, ניצחון על מכבי נתניה 2-1 והגביע למכבי תל אביב בהופעה ה-19 שלה במשחק גמר גביע. יש לי הרבה תקוות תמיד, אני לא מוחזב מהמשחק לקבוצה שלי, להפך. במעמד כזה הם הציגו משחק די טוב, והם הוכיחו שהם יודעים לשחק כדורגל. חבל רק שהם לא שמרו על ההוראות בהתחלת המחצית השנייה והפקירו את מרכז השדה. וככה בגלל זה זו אחת הסיבות למעשה שהפסדנו את המשחק. האם מכבי תל אביב ראויה לגביע בו זכתה היום? קודם כל ראויה היות והפקיעה מספר שערים רב יותר. שנית ראויה בני שהקבוצה הטובה ניצחה. שלישית אני חושב אין ספקות בקשר לראויה כי הגענו לגמר אחרי שניצחנו את כל קבוצות שנפגשנו איתם בתוך 90, מהלך 90 דקות, שזהו המהלך החוקי של הכדורגל. האם היו הבדלי כוחות ברורים במהלך המשחק בין מכבי תל אביב לבין מכבי נתניה? לא הייתי אומר שהיו הבדלי כוחות ברורים, אבל אני הייתי אומר שהתוצאה משקפת את ההבדל בערך, כלומר הבדל של שעה. אחת מהזכיות הנוספות בתוארים הרבים הוא עוד גביע לארון רב הממדים שבמועדון שלנו. אנחנו, הקבוצה שלנו, במשך 50 שנות קיומה זכתה פעמים רבות. ברור שההתרגשות והשמחה הם מפעם לפעם מתחדשים. אבל לומר, אנחנו מנסים בדברים כאלה. חבל מאוד שלא הצלחנו להתמיד בקצב הטוב, אותו הפגענו במחצית הראשונה ונכנענו למשחק טוב יותר של מכבי במחצית השנייה. ברגעים האחרונים של המשחק, עד לשער הניצחון, ראיתי שמכבי משתלט על מרכז השדה ו... הרגשתי שאנחנו מאבדים את הרסן וחבל שלא טעיתי. הזכייה הזאת בגביע מסמנת דבר אחד, שיש לפנינו עוד ליגה שנשתדל לסיים אותה כמו בשנה שעברה, ויש עוד גביע אחד, והגביע הקרוב, ואנחנו מקווים גם בו לזכות.
איך אתה מעריך את המשחק שהיה? אני חושב שהיה משחק גביע טיפוסי, טוב, מרתק, מעניין, ועצם זה שמסתיים אחרי 90 רגע, סימן שהקבוצות היו בכושר שיא במשך 90 הרגע, הבקיעו שערים, אנחנו ניצחנו בסיומו ולכן הגביע הוא שלנו. מאוד חבל שלא הצלחנו להביא בפעם הראשונה את הגביע לנתניה, אבל עצם העובדה שהוא נשאר בידי מכבי תל אביב זה קצת מנחם אותי, כי אחרי הכל זאת קבוצה טובה מאוד. הטובה ביותר. אתה רוצה להגיד שאתה אוהד מכבי תל אביב? אחרי נתניה, כן. תודה רבה. Thank you.